אתם בטח כבר מכירים את הסרטונים האלה, שגוררים עליהם כל מיני סלבס. גם בר רפאלי בקליפ הזה? שבאנו לדבר איתכם על נושא ממש חשוב שבנפשנו. כאילו עם דוגמנית כוסית, עם רגליים מושלמות, אבל ממש מושלמות. תבקש מכם משהו, זה אמור להזיז לכם. אני יכולה להגיד את מה שהיא אומרת? מי שמתחיל לדבר לא הספיק להגיד מילה, וקאט עוברים למישהו אחר. שממשיך את המשפט. בטון יותר דרמטי, אורח ומרגש. יש כזה עם מוזיקה. מוזיקה ישראלית כזאת של פעם, שמזכירה כמה היה פה שמח לפני שנולדנו. שמביאה דם ללב ודמעות לעיניים. מאחוריהם יש מין רקע לבן כזה, חגיגי. או כשמישהי שר את התקווה, אבל מכל הלב. לפעמים בשחור לבן, עם דגל ישראל, ואיזה בן מיעוטים סימפטי. ויהיה גם נציג הקהילה הגאה. ותמיד יהיה שם גם איזה דתי מחמד. ותינוק. ואז? בום! פתאום קלוז-אפ מרגש. ואומרים בשכנוע את הקלישאות הכי גדולות. הכי גדולות! ואומרים בשכנוע את הקלישאות הכי גדולות. למען עתיד ילדינו. למען המדינה היחידה שיש לנו. ומרימים להנחתה למלא חיקויים ודחקות ביוטיוב. מודיעים לי עכשיו באוזניה באולרזית, יש לומר, במקום יוטיוב יש לומר בעברית, אתה צינור. ויש את הרגע הזה היה כאילו קומי, בדרך כלל מסטנדאפיסט. או בהפוך על הפוך, מישהו לא מצחיק בכלל. אני לא מצחיק בכוונה. וכשהזמינו אותנו לעשות עוד סרטון כזה, ועוד בהתנדבות, אמרנו חלאס עם כל הגרפיקות והאולפנים השקופים, בחירות לכנסת, לא לס וגאס. שמישהו יפסיק את המוזיקה המחורבנת הזאת כבר? דמוקרטיה זה דבר משעמם, מחליטים להזיז קצת פה, קצת שם. מהפכות גדולות קורות בן לילה רק במשטרים אפלים. או עם כדורים משלשלים. אפילו אלה כמוני שמצביעים בפעם הראשונה, יודעים שתהליכים גדולים. מה אתה מדבר? אלו 18, ילד קטין, הוא בן 4, עכשיו בטרום חובה, אני מכיר את זה, הוא עשה את הפטנט הזה כבר פעם. ולא צריך להתאהב במפלגות. כי אין מפלגות מושלמות. צריך רק לוודא שהם זוכרים שהם עובדים בשבילנו. אבל הבעיה מתחילה כשלא כולם בוחרים. לא, באמת, לי יש שני ילדים, ולא בא לי לראות אותם שהם גדלים, לומדים בכיתה עם 900 ילדים ו-950 סכינים. רוצים השקעה גדולה יותר באחיות, ברפואה? רוצים לראות עיתונות חופשית? רוצים לראות סוף סוף איזו התחלה של שותפות בין יהודים וערבים, אבל אמיתי? יותר משליש מהעם לא הצביע בבחירות הקודמות. אף אחד לא מייצג אותם. מה, אנחנו הצעירים? לא חשוב שיהיה מישהו שייצג אותנו? מי שמצביע משפיע! זה הקטע שצריך להגיד, תשלחו את זה ל5 חברים? תעבירו את זה ל5 חברים. תשלחו את הסרטון הזה בעתת צינור לפחות ל5 חברים ותזכרו, מי שלא תורע בערב הבחירות יאכל אותה אחרי הבחירות. זה הזמן לבחור, להצביע ולהשפיע. די, תבחרו כבר, או שיבחרו בשבילכם. רגע, זה הקטע שאני צריכה עכשיו ללבוש את החולצה? סבבה? מספיק סקסי זה היה?